מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם פרדי קדימה לחפש את אח שלנו הקטן שלח לאיבוד, איפה הוא נמצא לא ברור, מה קורה איתו לא ברור, מי נגיד מי לא ברור, מחפשים אותו, מסתכלים איפה הוא, מה הוא עושה וכל הדברים האלה. צריך להיזהר, צריך להיזהר שם עכשיו, צריך להיזהר פה. באנו לכאן עם הדבר הזה, עכשיו רוב הסיכויים שצריך לצאת בחוץ, צריך לצאת פה בחוץ ולראות מה קורה. איפה אנחנו נמצאים? You're getting closer. How do you know? How are you doing any of this? I'll explain it all when you get here. That thing is here again. I gotta hide. Save me, Cassie, please. היא צריכה להציל אותו, לא מבין אם זה אחותו או לא אחותו בקיצור. איפה זה? מישהו בא לקחת אותו. מישהו בא, עושה לו בלגן, מישהו בא, עושה לו שם משהו לא טוב, הוא מתחבא ממנו. אופלה. הוגיות? יום הולדת? רגע, מה זה המקום הזה? גולף? גולף? מה זה גולף? לא הבנתי. אפשר ללכת לפה ואפשר ללכת לשם. מה הקשר פה? זה מבוי סתום כאילו? אה, לא, גם פה יש דלת. פה אתה רואה זה עם הרובוט. בטוח צריך לעשות משהו עם הרובוטים, צריך לכבות את כולם אני חושב. ואז אתה מקבל איזה משהו, רוב הסיכויים. שירותי, מספר, לא יודע מה זה הקודם. בקיצור צריך לעשות משהו עם הרובוטים האלה. אני אכבה אותו, אבל יש מלא רובוטים שפספסתי. מה זה עושה שאני מכבה אותם? לא יודע. אבל רוב הסיכויים שאתה צריך לכבות כל הרובוטים האלה. לא יודע למה. סתם כך הוא הביא אותי לפה בשביל הרובוט, תבין? אז בטוח יש פה איזה משהו. לא יודע, יש מלא רובוטים שפספסתי, חבל לכבות אותם, חבל לעשות אותם, כי איזה רובוטים אחים רוצים לחיות, מה הקשר עכשיו לכבות אותם? הוא רוצה להסתכל, רוצה להסתכל, לא יודע מה. חבל סתם לכבות, לא יודע, לא חשוב. בקיצור, יותר לא מחבב. מה זה? מה זה היה הפיצה הזאת? זה כאילו סייב? זה עלה? המפה עלתה או מה? כמה זה גבוה? או, אנחנו שינים. טוב, אני אשתה קפה, רגע, לא, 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 אני אשתה ככה. למה עכשיו אתה תסתובב, תשתה קפה ופתאום יקפוץ אליך איזה משהו ואז הקפה ישפך עליך וזה בטור, אז זה כבר קורה, יש זה 100% קורה. עדיף לשתות את הקפה ככה לאט לאט בשקט, כי פה יש מלא חבר שקופצים ומלא חבר שמפחידים ועושים לך בלגן פה. יאללה. אני לא מבין, היא הולכת... אה לא. היא כזאת נמוכה או מה? מה זה הדברים האלה? פופקורן? אה, עוגות. מכינים פה עוגות בקיצור. איפה אנחנו? צ'יקה. הנה עוד רובוט אחד. כן, הנה פה, הנה פה, שמנו לצ'יקה את הדבר הזה, אם אני לא טועה פה באזור הזה, ואז זה מחץ אותה נראה לי, לא? או שזה דומה. רגע, צריך לפתוח את החרט הזה, זה בטוח. מה יש פה עוד מסביב? הנה הרובוט, רובוט לא עושים לו כלום, מסכן חרם, לעלות למעלה. זה מדרגות. מדרגות למעלה, אבל קודם כל צריך לפתוח את הדבר הזה, כי אתה רואה, הצהוב הזה הולך לשם. טוב, בוא נפתח את זה. יש פה בתוך קופסאות, נכון? הנה, קופסאות. אמרתי לך. אמרתי לך, מקום כזה ענק ולא יהיה קופסאות? בטוח יש מלא קופסאות שפספסתי? מה זה? בטוח יש מלא קופסאות שפספסתי, אבל זה לא קריטי הקופסאות האלה. אוקיי, יאללה, קדימה, סע. זה קודם כל כי זה רחוק, ייקח לו הרבה זמן לחזור. זה יאללה, הופ. זה לא קשה בעיקרון, לא רואים כלום בעיקרון, זה לא מסובך הדבר הזה, זה פשוט מאוד, אבל נחמד, נחמד. אני עולה למעלה. עוד כמה זמן נשאר למשחק? אין לי שם משחק, זה הסרטון הרביעי. חשבתי יש 2-3, אבל לא. הוא עוד יחסית די ארוך. עוד אחד כזה. טוב, זה בטוח ראשון. עד הסוף, ואז השני, זה מה שמתחתיו. ולחזק אותו קצת, ואז האחרון. זה, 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 וזה.
לכולם. מה יש כאן? אני נכנס מסביב, פשוט לראות מה קורה מסביב עם הדבר הזה. מה יש פה, קופסאות או לא יודע מה? הלאה, עוד אחד. זה גנרטורים אני מבין. טוב, קודם כל זה, זה בדוק. אחר כך שתי האחרונים, שתי האלה למעלה. זה מצוין, זה... זה... רגע, זה כבר מתוחכם, חכה רגע, אופה. עכשיו. זה קצת יותר בעייתי, אבל בסדר. מה קרה? הקונבייר התחיל לעבוד. צ'יקה? צ'יקה מאיפה באה עכשיו? נו, עכשיו היא תרדוף אחריי, זאתי גם כן הפצועה הזאת. איך צ'יקה רודפת אחריי? נו, איך היא תרדוף אחריי? פצועה רצח. איך היא תרדוף אחריי? פצועה רצח אחריי. שם היא מחצתי אותה בזה, פה היא קיבלה מכות, היא בקושי חיה, איך היא תרדוף אחריי? אוף. טוב, עכשיו צריך לברוח אחריה. צריך לברוח אחריה. צריך לברוח ממנה עכשיו. צריך לברוח ממנה בטוח 100%. הנה, גם כל ההוגיות האלה פה, כל הפרוחים, נראה כמו הפרוחים, משהו כזה. פה נכנסים פנימה. מה זה פה? הנה, הוא הליצן עוד פעם. Vanny network. You said you got rid of that rabbit thing. What happened? הוא לא הצליח, הוא העיף אותי החוצה, בסדר, יופי. פחות להיכנס למסכה הזאת. יאללה, בוא נפתח את זה עכשיו. קודם זה שלמעלה, קודם זה שלמעלה. עכשיו כבר מתחיל להיות יותר מסורבל מהקטע הזה. נו, מה זה כל ההוגיות האלה עכשיו? עכשיו צ'יקה תצא, תראה. הנה, עוד פעם, מסתובב. בום, יופי, נפלה. קטלני, בוס, הלאה. למה העפת אותי, אבל? למה העפת אותי למטה? עכשיו אני צריך להתחבות ממנה, צריך לברוח ממנה. להיכנס למסכה אני לא יכול. זאת אומרת שהיא תראה אותי בכל מצב. איפה את? צי, נו. הנה. ומה אני אמור לעשות איתה? צריך איכשהו להתחבות ממנה או משהו כזה. בינתיים לא ברור בעיקרון מה צריך לעשות. מה קרה? אי אפשר כנס, אי אפשר כנס. מה קרה? אני לא מבין. לא הבנתי מה קרה. צריך להתחבות ממנה? מה? היא מסתובבת. אסור שהיא תראה אותי, זה בטוח. כל הקטע איך אני מתחבא, מה... נו, מצלמה, נכנסתי. להכניס אותה לתוך הדבר הזה? זה דבק כאילו? גרגורי, are you there? זה הסחת דעת. היי, that's my voice. כן, זוז, נו, היא הלכה לשם כבר. נגיד, לא, מה זה? טוב, נו, ברחתי בו.
או שהיא רצה אחרי, עוד לא הבנתי. אני לא מבין, היא רצה, אני לא רצה, ברחתי, לא ברחתי, הסלחתי לברוח. מה זה? זה? נו, אפשר לפתוח אותך? זה מוריד לך את המסכה נראה לי. כאילו, יתנו לך את האופציה להסתכל את המסכה עם המסכה. נו, אפתח את זה, מה? יופי. יופי. זה מי זה הבחור הזה? צריך להיכנס בפנים? רוב הסיכויים שצריך להיכנס בפנים, רגע, חכה, אבל יש פה... יש פה עוד כניסה, ראיתי, לא כניסה, יש פה עלייה כזאת, הנה, פה. הנה, זה הקופסה. הופ. צ'יקה, רוב הסיכויים שנשארה שם. או, זוז, מה באת? מה באת? מה באת? מה באת עכשיו? מה באת? מה באת? מה? כל שנייה הוא מופיע, זה השד הזה. ל... מה מסתובבת פה? לא הבנתי. זה שד או מה? או שהיא באמת מסתובבת פה? לא יודע. אני צריך להיכנס לפה של ההוגיה, אז זה בטוח. בוא נגיד ככה. לפה בטוח. או, עכשיו צריך לפתוח את הדברים האלה ולרדוף אחרי זאת. או, עכשיו תרדוף אחרי. איזה באסה. טוב, זה לאן הולך? כן, כולם הולכים לשם בקיצור. כולם הולכים לשם ועוד אחד הולך לפה. מה זה הדלת הזאת? בוא נלך לפה קודם כל. לזה ראשון נגיד. יש עוד שתיים שם למטה. מה הוא בא כל שנייה? יאללה, אני רק מנסה לפתוח משהו בא. מנסה לפתוח משהו בא. מה נסגר? אחד פתוח, עכשיו בפנים. יש עוד. וצ'יקה בטח מסתובבת פה, נכון? נראה לי צריך לעשות את זה כמה שיותר זריז לפני שהחמור הזה יבוא. מי בא? מי בא? איפה הוא? אני יוצא ממנו כי אני לא יודע, הוא מסתובב פה איפשהו. אחד עשיתי, שתיים עשיתי, עכשיו צריך להסתכל את השלישי. זה עשיתי. איפה הדבע הזה עכשיו? זה הולך לאנשהו לשם. זה... לאנשהו לפה. אוקיי, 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 אוקיי. די כבר לבוא כל שתי שניות. די כבר לבוא כל שתי שניות. מה נסגר איתך, יא רבא? הוא פה לידי. צאי מפה! זאת היא גם מסתובבת פה. יכול שצריך לחכות פה עד שהיא תסתובב, עד שהיא תלך או משהו, לא יודע. Finally, bet I can use the mask again. נגיד מפה אני יכול איכשהו לברוח לצד השני, למשל, אם אני בא מכאן, פותח את זה, רץ לכאן, אני יכול איכשהו מפה לעלות למעלה? אין, אני לא יכול, זה מבוי סתום פה. נו, זה קצת מוזר הקטע הזה. זה קצת מוזר שיש מבוי סתום. מה אני אמור לעשות? זה הפעלתי. עכשיו מדברים, כן, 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 חכה רגע, אני עומד פה. טוב מאוד. יופי. עכשיו לאט לאט, בלי לחץ. מחכים, בלי לחץ. צ'יקה גם יכול להיות בצד השני, שזה מבייס רצח, אבל אין מה לעשות.
זהו, לאט לאט, בלי לחץ, בלי לחץ. סוגרים את הדלת, סוגרים את הזה, מחכים לפח. זהו. עכשיו מקווה שהיא לא שם בחוץ, כי היא שם בחוץ זה בס הרצח. אחלה. נו, תכניס אותי, יאללה. תכניס אותי, טוב מאוד. אני מקווה שזה לא על זמן. זה מה? ככה, ככה. אחלה. צא, צא מפה, צא מפה. אני בורח, לא יודע לאן, כי אני כמעט בטוח שצ'יק עכשיו תבוא לפה. עוד רובוט, לא נוגע בו, אין לי מה לעשות איתו. אין לי מה לעשות עם הרובוט הזה, מסכן. הוא, הרובוט מסכן, יש לי פה חתולה בבו. איפה הגעתי? מה זה, זה סרברים? זה נראה כמו סרברים של כל החבר'ה האלה, כל הפרדי, כל הליצן, צ'יקה, שמיקה, כל הדברים האלה. כאילו זה מה שמפעיל את הרובוטים. מה הוא חופר לי שם הבחור? כל סרבר כזה מפעיל את הרובוט, אומר לו מה לעשות, נותן לו את הפקודות. זה מה, אני בקניון? מה זה הדבר הזה? אני לא מתכוון לפתח את הרובוט. אבל עוד פעם, אם אתה פותח את כל הרובוטים, בטוח אתה מקבל משהו. 100%. בדו, כי עשו פה כל כך הרבה רובוטים, והם במקומות כאלה שפשוט אתה צריך ללכת ולפתוח אותם, אתה מבין? הם מוכמאים כאלה. אז אם אתה פותח את כל הרובוטים, בטוח יש איזה משהו שאתה מקבל, או נפתח לך משהו, לא יודע, בטוח 100%. לא 100-100, אבל בטוח. רוב הסיכון. שם למעלה מה? וזה מה זה פטריות האלה. מה זה הדבר הזה? מצלמות? מה שם למעלה? למצוא את המנגינות, וואו. זה קודם כל, לא זה. לא זה, לא זה, זה. גיטרה. גיטרה, קדימה. כוכב, איפה היה? כוכב. וזרם, זרם איפה היה? בהתחלה נראה לי. יש פה עוד עלייה איפשהו פה למעלה, אבל נראה לי שם מקסימום יש איך קוראים לו. או שרובוט או שקופסה שאתה יכול לפתוח. איפה? אמרת שזה בטוח פה, יש שקרן? לא בטוח שום דבר, הארנף חזר. הנה, הוא עושה לי שחור, אני לא רואה כלום. הוא עושה לי הכל אפור, אני לא רואה כלום. מה באת לפה עכשיו אתה? מה זה, בוס? רגע, רגע, אני עובר, רגע, שנייה. סגור. מה סגור? צריך... או, לא רואים כלום. כוכב, זרם, גיטרה. כוכב. יאללה, יאללה, זרם. נו, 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 זרם, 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 זרם. גיטרה. הלאה. עכשיו אפשר לפתוח את הדלת, יופי. רגע, רגע, אני עובר, חכה שנייה. כמה זמן עבר? 22 דקות. זהו, בגרון, מי עוד היה? מי עוד נשאר? התנין היה, צ'יקה הייתה. מי עוד שם היה? פרדי איפה? איפה פרדי? אולי פרדי עם הילד? רגע, מה זה? אני מסתובב עם מסכה, לא הבנתי. מה יש? מעלית? מה?
מה זה פה? חדר עבודות? מה זה ארון? אה, זה סירה. מה זה סירה? איפה הייתה סירה שנופלת למים? משהו, לא? לא יודע איפה נמצא. בתוך ההר? אה, הגענו למרוצים, יופי. הגענו למרוצים. פה יש קופסה בטוח, סתכל. לא? אחרת. אין קופסה? הגענו למרוצים, זה בטוח. מי בוחר? אה, זו זאתי, רוקסי. זאת רוקסי, כן, היא בוכה כל שנייה. Poor Roxy. Oh, Roxy, I'm scared. Who's there? Pisham. You can't hide from me. אתה לא יכול להתחמק ממני. אתה לא יכול להתחבות ממני. Gregory. No! Gregory, run! Roxy's after you! Gregory, are you there? Cassie, I'm okay. I found a spot to hide. Turn off the nodes in the salon to follow Roxy. Hurry, she's close. לחבות משהו בסלון? איזה סלון? סלון של פה? זה, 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 זה הסלון? לא הבנתי. לחבות איזה משהו שהיא יכולה, היא לא... רוקסי, מה הקטע של רוקסי? כביכול לא יכולה לראות אותך, אבל היא יכולה לשמוע חושילינג. איך שהבנתי, העיניים שלה לא פה. אבל זה קצת חרטה, כי גם פעם שעברה התחבאתי כביכול והיא תפסה אותי. לא משנה מה, היא תופסת או היא רואה אותך. לא משנה איך, מה, היא רואה אותך, זה חרטה. אבל בעיקרון אין לה עיניים, היא שומעת. היא הולכת לפי הצליל, כי העיניים הוצאתי לה אותם. מה? אה, קריגו זה לא אני. טוב, אנחנו בזה של רוקסי, בקיצור. במסלול. זאת המסעדה עצרה? פה לא יש מסעדה איפשהו? עוד פעם לפתוח את החרטות האלה, עוד פעם לפתוח את החרטות האלה, עוד פעם לפתוח את החרטות האלה. גרגורי! הלאה, אחד יש. I can't get the mask off again. לא יכול להוריד. איזה טעות? כל הקטע איך הוא בא, מאיפה הוא בא הזה? איפה הוא? לא יכול להוריד את המסכה, טוב מאוד. נו, חבא את זה. תוריד את המסכה, זהו. עכשיו צריך למצוא עוד אלה. בונה, פה זה קשה לחפש, כי יש פה מלא. וגם צריך על הדרך לחבות את החרטות האלה. איפה הפצוע הזו? מי רוצה סוכריות? נו, כנס, אבל אתה יכול להיכנס. איזה מציק הוא, בונה, הוא כזה מציק, הוא כל שנייה בא. כמה יש בכלל כאלה? ארבע, וואו. שתיים. Eyeballs? Really? Gross, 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 gross! איך פותחים את זה עכשיו? צריך איכשהו לפתוח פה את הקטע הזה. אה, אני יכול להיכנס בעצם פנימה עכשיו, ואז... איזה חמור. אוקיי, נו. אני פה, איפה זה? אה, מה זה? זה טוב, לא טוב, אני לא מבין. מספריים. חכה, חכה, חכה רגע, חכה רגע. זה יש. אה, אי אפשר. אני לא יכול להוריד את המסכה. אני לא יכול להוריד את המסכה. אני לא יכול להוריד את המסכה.
זהו, אכלתי אותם. זה לא עובד. ומה אני אמור לעשות? נגיד. איפה? עוד אחד. איפה אחרת הזה לפתוח את זה, להוריד את המסכה המזוינת הזאת עכשיו? ארגז, יאללה, מצוין. איפה הפנס הזה להוריד את המסכה? איפה הפנס להוריד את המסכה? איפה? וואה, אני בבעיה. אין, הוא כל שנייה בא. אני לא יכול להוריד את המסכה, אני לא יודע גם איפה נמצאים כל החתיכות. הלאה, הוא מסיין, הוא יבוא אבל, הוא יראה אותי. השואל, צ'יקה, נו. הוא בא עכשיו. הנה הוא בא. השאלה אם הוא יכול לתפוס לי שאני פה? מספריים, לא, צריך למצוא את צ'יקה. זה. הלאה, צ'יקה עכשיו. זה מספריים פה. מספריים, הוא יבוא עכשיו ואני נתפס ישר, כי אני לא יכול להוריד את המסכה, אכלתי אותה. ועין. פתחתי את זה, זה מצוין, אבל עכשיו הוא יבוא ואני גמור. כאילו המחשב זה הדבר הכי קשה עכשיו. זה הקטע הזה הכי קשה. קודם כל צריך... קודם כל צריך לברוח מהם אחוז שינים, דבר ראשון. צריך לקחת אותו ממש רחוק מפה, זה בטוח. ואז לנסות לפתוח את המחשב. איפה הוא? הנה הוא. צריך להביא אותו ממש לפה, ואז לרוץ למחשב ולנסות לפתוח אותו ממש בזריזות, בזריזות C. בוא. בעיקרון הוא לאט, לוקח לו מלא זמן להתקדם, טוב? כן, בוא, יופי. כן, תעשה לי ככה. עכשיו אני רץ למחשב. לא, הוא קרוב רצח, נו, אי אפשר. זה בלתי אפשרי. מה זה הבולשיט הזה? שמע, זה בולשיט רצח, זה חרטה, אחוז שילינג, איך הוא רוצה שאני אעשה את זה, אם הוא פה לידי, מה? אני לא אצליח לפתוח את המחשב. כן, בוא, אני פה, כן, תעשה לי ככה, בוא. כנס. יאללה, זרי, זה אחד. הלאה, נו, תן לו מהר, צ'יקה, קדימה, זה. הלאה. הוא בא, מספריים, יאללה, סע, עין. זה, עין, זהו, סע, לצאת. רוץ. יופי. צא מזה. לאן אני צריך ללכת עכשיו? היא הלכה, יופי. היא הלכה לאנשהו. זה קשה. זה קשה כי הם רודפים אחריך, לא עוזבים אותך לשנייה, במיוחד הפצוע הזה שמסתובב.
נו. וואו, זה קשה. זה קשה. צריך להבין מה הולך קודם. זהו, רוקסי הלכה? לא, רוקסי עוד לא הלכה, זה רק צ'יקה הייתה, סתם בלי קשר. איפה רוקסי? חזרתי לאותו מקום, מה עכשיו? עכשיו אני צריך לנתק את החרטה הזה. כאילו כל מה שעשיתי עכשיו זה בשביל לנתק את החרטה הזה. אוקיי. זה לכאן נגיד. ולא טוב, לא טוב. זה לכאן נגיד. זה, נו באמת, זה לכאן נגיד. מה הם מלחיצים? אני לא מבין. אני באמצע הדבר הזה, הם לא אסור להם לפגוע בי. מה זה שטויות האלה? אני חושב. הנה, מסתובב לידי. הוא מסתובב לידי, מה אני אמור לעשות? שטויות האלה, נו באמת, אני פותר חידה, רבק, אני פותר חידה, מה זה החרטות האלה, נו? איזה שטויות, איזה שטויות, יאללה. אני פותר חידה, אתה מבין? אני פותר חידה. מה הקשר פתאום הם באים עליי? מה הקשר פתאום הם באים? אני פותר חידה. אני בכלל במחשב, מה הקשר? מה אתה בא? איך פותרים את זה בכלל? איך פותרים את זה? עכשיו צריך גם להבין. וזה כל פעם משתנה? טוב, זה פחות קשה עכשיו. זה כבר היה את החידה הזאת. נו, תנתק את זה. זה מעצבן, יואו, זה כזה מציק, אוף. רגע, אני פותר. זהו. פתרתי, פתרתי, אף אחד. רוץ, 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 רוץ. וואו. מי זה, תנין? מי זה? צורח שם. מונטי, מונטי, זה מונטי? כן, זה התנין, אבל הוא כבר הלך. טוב, יאללה, איפה עשה? בקיצור. אני לא שומע כלום. אני מקווה שלא הגעתי באיחור. לא הגעת בחור, אל תדאג, אל תדאג, הכל בסדר. כמה זמן יורדים? מה זה המדרגות הגדולות האלה? או? נו, מה באת? מה באת? מונטי? מונטי!
אתה גם ככה חצי גופה כבר, מה באת? טוב, בקיצור עוד לפה. אני מבין שצריך לקפוץ על החרטות האלה לפה, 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 בלי שיתפוס אותך, ואז אתה מגיע לכאן וזהו. נתראה, ויאללה ביי.